חולין דף פי זין. אומרת המשנה, שחט ולא כיסה, וראה הוא אחר חייב לחסות. כיסה הוא ונתגלה. הוא כיסה את זה באפר, ואחר כך הרוח העיפה את האפר. פטור מלחסות. אם הוא לא כיסה את זה, אלא כיסה הוא הרוח, חייב לחסות. אומרת הגמרא, תנו רבנן, שפך וכיסה, מי ששפך יחסה, זה המצווה שלו. שחט ולא כיסה וראה הוא אחר מיני שחייב לחסות, שנאמר, ואומר לבני ישראל, עזרה לכל בני ישראל, כך נאמר בפסוק מיד אחריכם, אשר יצאו צאת חיה עוף אשר החל ושפך את דמו וכיסהו באפר, כי נפש כל בשר דמו בנפשו, ואומר לבני ישראל, דם כל בשר לא תאכלו. תן יעידך ושפך וכיסה, במה ששפך, היינו ביד, בו יחסה. זה בא ללמד אותנו שלא יחסנו ברגל. למה? שלא יהיו מצוות בזויות עליו. תן יעידך ושפך וכיסה, מי ששפך הוא יחסנו. מעשה באחד ששפך וקדם חברו וכיסה. מה שנקרא, חטף לו את המצווה. וחיבו רבן גמליאל ייתן לו 10 זהובים. היבה יהיה לו שכר מצווה או שכר ברכה? למה אין הפקימין אלה מי שחטף מחבו שלו את ברכת המזון? היא אמרת שכר מצווה, אז אחת היא. גם בברכת המזון זה 10 זהובים. והיא אמרת שכר ברכה, אז אביין 40, בברכת המזון יש 4 ברכות. מה היא תושמה? דאמר לו, ההוא מינה לרבי. ראו צדוקי. מי שיצר הרים לא ברא רוח, ומי שברא רוח לא יצר הרים. איך הוא מוכיח לו את זה? דכתיב, כי הנה יוצר הרים, הוא בורא רוח. אמר לו, אז רבי אומר לו, שוטה, שפיל לסעיף הדקרו, תקרא את המשך הפסוק, השם צבאות שמו. היינו, יוצר הערים ובורא הרוח, מי זה? זה השם צבקות. אמר לי, נקות לי זים נטלת היום ומאדרן אליך תיובת. תחכה לי 3 ימים, אני אתן לך תשובה. יתיב רבי תלת תעניתה. ישב 3 פעמים בצום. כי היה וקובוי מייברק, כשהוא רצה לעשות את הסעודה של העברה, של אחרי הצום, אמרו לי, מי נקאי הבובה? המין הזה הגיע, הוא נמצא בחוץ. אמר, ויתנו בברותי ראש, שנתנו לי מרירות בסעודה. אז רשי מוסיף כאן משפט, רשי גורס, לסוף השתקח דלאבי הוא הווה, למין אחר. והוא בא ואומר לרבי, אמר לו, רבי מבשר טובות אני לך. לא מצא תשובך או יבך ונפל מן הגג ומת, הלך התאבד. אמר לו, רצונך שתסעוד אצלי? אמר לו, הן. לאחר שאכלו ושתו, אמר לו, כוס של ברכה אתה שותה? היינו, תהיה איתי בברכת המזון ותענה אמן, או 40 זהובים אתה נותן. אמר לו, כוס של ברכה אני שותה, לא רוצה את 40 זהובים. יצתה בת קול ואמרה, כוס של ברכה שווה 40 זהובים. היינו רואים מכאן ש10 זהובים זה על הברכה. אמר רבי צחוק, עדיין ישנה על אותה משפחה של המבשר הזה בן גדולי רומי, וקוראים אותה משפחת בר לויאנוס. אמרנו במשנה, כיסאו ונתגלה, לא צריך לחסות עוד פעם. פתור. אמר לו רב אחר ברי לרוב ולרב אשי, מה ישנה מהשבת הוועידה? זה אמר מה רשב אפילו 100 פעמים. אדם שמצא את בהמת חברו שברכה מהרפת, יש לו מצווה להשיב אותה. ברכה שוב פעם, ישיב אותה שוב, אפילו 100 פעמים, השב. אז כך גם, וכיסה. אמר לי, אתם לא כתיב מיעוטה, אך הכתיב מיעוטה, איך כתוב? וכיסה הוא. היינו, שזה לא דין של וכיסה שכל הזמן זה יהיה מכוסה, אלא תחסה אותו, כיסית אותו פעם אחת, גמרנו, קיימת את המצווה. כיסה הוא הרוח, חייב לחסות. אמר רבי ברבחון, אמר רבי יוחנן, לא שענו אלא שחזר ונתגלה. אבל לא חזר ונתגלה, פטור מלחסות. כרגע זה מכוסה, אז זה דחוי מן המצווה. אם ככה, שואלת הגמרא, וכי חזר ונתגלה מה היה, והיית חלה. זה מצווה דחויה. אמר רב פופס, זאת אומרת, אין דיחוי אצל מצוות. אומר רשי, וכי אמרינן דיחוי? בפסול קורבן הוא דאמרינן, במצוות לא. ומה ישנה מעד את תניה השוחט ונבלע דם בקרקע חייב לחסות? למה אתה לא אומר שזה נדחה? אומרת, אמרה, אתם כשרישומו ניכר. ניכר עדיין הרושם של הדם בקרקע, אז יש מצווה לחסות, יש פה דם.
אבל אם הרוח כיסתה וזה כרגע לא ניכר, כרגע אין מצווה. אומרת המשנה, דם שנתערב במים, אם יש בו מרית דם, חייב לחסות. אבל אם כבר אין מרית דם, פתום. נתערב ביין, אז היין גם אדום, אז רואים אותו כאילו הוא מים. אם היין הזה היה מים, היה ניכר פה במים האלה מראה דם, צריך לחסות, ואם לא, אז לא. נתערב בדם הבהמה שהיא פטורה מכיסוי, או בדם החיה, לא דם של חיה שחוטה, אלא דם שהקיזו מחיה, שהוא פטור מכיסוי. רואין אותו כאילו הוא מים. רבי יהודה אומר, זה לא יעזור. אין דם מבטל דם, מין במינו לא באתי. ולכן גם אם אילו זה היה מים, זה היה בטל, כרגע זה לא בטל. דם הניתז, ושאל הסכין, חייב לחסות. אמר רב יהודה, אם אתה בזמן שאין שם דם אלא הוא, אבל יש שם דם שלא הוא, ואותו כיסו, פטור מלחסות. תנא נוסו. דם שנתערב במים, כך למדנו בזבוכים. אם יש בו מראה דם, כשר אפשר עדיין להזות אותו על המזבח. נתערב ביין, רואים אותו כאילו הוא מים. נתערב בדם בהמה או בדם החיה, רואים אותו כאילו הוא מים. רבי יהודה אומר, אין דם מבטל דם. אמר רב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן, לא שנו, אלא שנפלו מים לתוך דם. אז לכן, כל טיפה מים שנופלת בדם הזה, היא בטלה. הדם עדיין קשר. ורק אם זה הגיע לרמה כזאת, שאין פה מראה דם, אז אין מראה דם. אבל נפל דם לתוך מים, ראשון ראשון בטל. ולא נזרוק את הדם הזה. אמר רב פופה, כל זה לעניין לזרוק דם על המזבח, אבל הוא לעניין כיסוי הינוקן. למה? אין דיחוי אצל מצוות. לא אומרים בטל, גם אם כרגע זה בטל, אבל ברגע שיש עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, וזה מצטרף ופתאום רואים את מראה הדם, אז המצווה חוזרת. היא לא נדחתה. יש מצוות כיסוי. אומר רב יהודה, אמר רב, כל מראה הדמומית מחפרים בזריקת הדם. ומכשירים, יש להם עדיין שם דם, שם משקה, והם יכשירו את הפירות לקבל תומה, וחייבים בכיסוי. מה יקום השמנו? מחפרים, תנינה. חייבים בכיסוי, גם תנינה עכשיו במשנה, מכשירים הצטריך עליה. שואת הגמרא, מכשירים נמה, אי דם, מה אפשר, מה קרה? דם התערב במים? אי דם, אכשורי מכשר, אם היה אכשורי מכשר, מה נפקמינה? אומרת הגמרא, לא צריכה שתמדו במי גשמים, או שתמדו במי גשמים. הדם הזה, הדמים האלה, יתערבו במים של גשם, שהם לא מכשירים לקבל תומה. שאת הגמרא, מה פירוש מי גשמים? למה? כיוון דשקיל ורמי, הוא הכניס בהם את הדם, מחשבינו. אז הם כבר מכשירים לקבל תומה. והגמרא, לא צריכה שנתמדו מעליהן, והוא לא יחשיב אותם. אז אם זה מים זה לא יכשיר את הזרעים, ואם זה יין זה יכשיר, סליחה, אם זה דם זה יכשיר את הזרעים. רבסי מנהרביל אמר, בצללת דדם, כאשר שמים דם, קצת דם באיזה מקום, אז לאט לאט המרכז נהיה אדום, ובצדדים נהיה מים צלולים שיוצאים מהדם. המים האלה לא חייבים בכיסוי. אז אם הדם חזר ונתערב במים האלה, אז אם נשאר מראה דם, חייב בכיסוי, אין מראה דם, לא חייב בכיסוי. רבי ירמיה מדיפתי אמר, מי שאוכל את הצללתא דדמא האנוש כרת, אבל בתנאי, והוא דאיקה כזית של דם בתוך הצללתא דדמא הזה, ומתנית את המנה מתמים באוהל, והוא דאיקה רביעית דם, שזה השיעור המינימלי לטומאת אוהל. תנא נוסו, אז כאן בצד מובא שזה ברייתא. כל משקה המת טהורי, כל משקה שיכול לצאת מהמת, רש"י נותן דוגמה, כגון דמעת עינו, וחלב של אישה טהורי, חוץ מדמו, וכל מראה הדמומית שבו, מתמים באוהל. כל זמן שהצללת דם, הם מראה אדום.
עד כאן הברייתא. שואלת הגמרא, הוא משקה אמת טהורים, זה נכון? ורמינו, משקה טבול יום. טבול יום זה אדם שהוא כבר טבל, ורק יגיע שקיעה הוא יהיה טהור. אז משקה שיצא ממנו, הדין שלו כמשקין שנוגע בהן. רש"י אומר, סליחה, תוספות אומר למטה, אומר רבינו תם, זה לא מתוקמה אלא במשקין דתרומה. דהילו חולין לא מתאמו ואפילו במעשר שני נע משם. ממשיכה הברייתא ואומרת, ואלו ואלו אין מתאמים. הם לא יכולים לתאמי אחרים ורבנן לא גזרו עליהם תומה. ושאר כל התמאים, לא טבול יום, בין תמאים קלים, בין חמורים, משקין היוצאים מהם, היינו הדמעה שלו או החלב של אישה, כמשקיע נוגע בהם. ומה הדין? ואילו ואילו תחילה. יש להם דין שראשון לטומאה, שהם יעשו שני ושלישי. חוץ מן המשקה שהוא אב הטומאה בעצמו, שהוא לא תחילה, אלא הוא אב הטומאה. מי זה המשקה שהוא אב הטומאה בעצמו? רש"י מביא שלושה מעיינות הזב. זאת אומרת, זובו ורוקו וממי רגליו של הזב, וגם שכבת זרע של כל אדם. ומה עם מכנה משותף בשלושת המשקים האלה? שהוא מתעגל ויוצא. אבל שאר משקים הם לא אב הטומאה. מי זה שאר משקים? דמעת עינו והדם של המכה וחלב של אישה. בכל אופן, בברייתא קראנו בין קלין בין חמורין. מהי קלין ומהי חמורין? לכאורה, מהי לאו קלין שרץ וזב? וחמורין זה מת. וכתוב כאן מפורש שכל משקה שיוצא ממת, הוא תמה, גזרו עליו תומה. דוחה הגמרא ואומרת לו, קלין שרץ וחמורין זב. אבל באמת, משקה שיוצא ממת לא תמה. שואלת הגמרא, מה באמת, מה ישנה זב דגזרו ברבנן תומה על המשקה שיוצא ממנו שהוא יתחילו, כן, לא על המעיינות הזב. ומה ישנה מת דלא גזרו ברבונו? עונה הגמרא, זב דלא בדילין שמיני, גזרו ברבונו, מת. דבדילין שמיני, בין כך אנשים מופרשים ממנו, לא גזרו ברבונו, לא היה סיבה שצריכים לגזור על המשקה היוצאים ממנו. עד כאן דף פי זין.